מועדון כדורגל מכבי חיפה והאוהדים רוצים אירופה. מועדון ספורט אשדוד, מכבי תל אביב והפועל תל אביב מגיעות לקריית אליעזר, ואתם נהנים ממינוי פלייאוף מיוחד. שלושה משחקים במחיר של שניים. רכשו מינוי למשחקי הפלייאוף ובואו לדחוף את השחקנים מקרוב בדרך לאירופה. פרטים נוספים ורכישת מינוי באתר הרשמי של מכבי חיפה, בדף הפייסבוק ובקופות גרבר.